איך הוא ביטא את עצמו? אם הוא אומר רק אחד, איך הוא ביטא את עצמו? שחלק את עצמו לא מסתור חלקים. אוקיי, אז? אז כל חלק שצריך לבטא את עצמו, יוצר הגדרה של שתיים. שלפחות שתיים. שלפחות שתיים. וזה כאילו רציתי לשאול שאלה. ומה זה מעניין אותך? מה אכפת לך? מה זה אכפת לי? מה זה יהיה לך? רוצה לדעת מי אני. ועכשיו אתה יודע מי אתה? אני יודע שאני ביטוי של השלם. אוקיי. וזה, אבל זה לא עזר בהרבה. למה זה לא עזר בהרבה? אבל זה הביטוי של השלם. כי אתה לא יודע מי זה השלם. אתה הבנת? זה כמו נגיד, נגיד לדוגמה, שמישהו, אתה תיסע לסין, ומישהו יגיד איזה מילה, ותשאל מה פירוש המילה, ואז הסבירו לך את זה בסינית. ואז תגיד רגע, ומה זה אומר? והסבירו לך את זה בסינית. מה זה אומר? ואז בסוף, עוד מילה בסינית. אז תגיד, עכשיו הבנתי, אבל גם את הסינית, גם את המילה האחרונה לא הבנת. מה אני בא לומר? זה הכל משחקים. מה זה אני? חלק של השלם. מה זה השלם? לא יודע. אז אני גם לא יודע מה זה אני. אז זה לא אומר כלום בעצם. אז כל גדולה שאני אגיד, אז לא קיים כלום. יפה. הנה, התחלת לדעת. אני בא להגיד, שכל הפירושים שלך בראש הם יחסיים לדברים שאתה לא באמת יודע מה הם באופן מוחלט. אתה מבין מה זה אני בדיוק כמו שאתה מבין מה זה השלם. עכשיו, אתה אומר, אני זה חלק מהשלם, אבל אולי השלם זה חלק ממך בכלל. כאילו, זה לא הוסיף הרבה, עד שאתה לא תדע משהו אחד באופן מוחלט. יש מוחלט? תקשיב, לא יודע אם יש שם, זה נושא אחר. אני אומר כזה דבר, כדי לדעת משהו, כדי להבין מה זה אני, או כדי לדעת למה אני חי, או כדי לדעת מה משמעות החיים, או כדי לדעת משהו, אתה יודע מה? כדי להיות בטוח במשהו, נגיד, מה משמעות החיים? אתה רוצה להגיד, אני רוצה תשובה מוחלטת לשאלה הזאת, לא מוכן יותר לחיות בלי לדעת משמעות החיים, בסדר? עכשיו, נגיד, אתה רוצה מוחלטת, בשביל זה אתה חייב להיות בטוח, לפחות בדבר אחד באופן מוחלט. כי בלי להיות, אם אין שום דבר שאתה בטוח באופן מוחלט, אז הכל זה בזבוז זמן, כי אתה רק מעלה תיאוריות ותיאוריות ותיאוריות ותיאוריות. אם אתה בטוח משהו באופן מוחלט, אז ממנו אתה יכול לגזור. האם ביחס למה שאני יודע באופן מוחלט, האם יש משמעות לחיים, האם אין משמעות לחיים, מהי משמעות החיים, האם יש יחסי, יש מוחלט, מי אני, מה אני. אבל אם אין שום דבר שאתה יודע באופן מוחלט, אז אתה סתם הולך סביב הזנב של עצמך. אתה מבין? עכשיו, אתה השאלה, עכשיו, מה אני בא לומר? כשאתה שואל מי אני, איזה תשובה אתה מצפה לקבל, יחסית או מוחלטת? כי יחסית אפשר למצוא לך מיליוני תשובות. אבל אם אתה מצפה לקבל תשובה מוחלטת, גם עכשיו לא הגעת אליה, כי זה לא אמר כלום. אתה חלק מאלוהים, מה זה אלוהים? מי שברא את העולם, ומי ברא את העולם? מה הוא? לא יודע, אז מה זה נתן לך? שום דבר. אז אתה נתן לי להבין שאין מוחלט. לא נתן לך להבין את זה, נתן לי משהו אחר. כי אם אין מוחלט, אז הכל יחסי. אני נותן לך להבין משהו אחר, שכשאתה שואל את השאלה, מי אני? אתה שואל שאלה. תשאל את עצמך איזה תשובה אני מצפה לקבל. תשובה שאחרי שאני אקבל אותה אני לא יוכל יותר לשאול מי אני, או תשובה שאחרי שאני אקבל אותה אני אוכל להמשיך לשאול מי אני. כי כל התשובות שקיבלת עד היום זה תשובות שגם אחרי שקיבלת אותן אתה תראה את זה טוב, ומי זה אלוהים, ומי זה הבורא, ומי ברא אותו, ומה היה לפניו. אני צריך לשאול ולא להיות. חכה רגע, אני אומר, אבל אם אתה מצפה לקבל, עכשיו, אם אתה מראש שואל שאלה שאתה יודע שגם אחרי שתשאל אותה היא תישאר, אז מה עשינו בזה? סתם שאלה. עכשיו, אתה יכול להגיד, לא, אני רוצה לשאול שאלה, אני מצפה לקבל תשובה, שאחרי שאני אקבל אותה, לא תשאל לי יותר שאלה. דיינו, עכשיו, ואם אתה מבין את זה, עכשיו תשאל את עצמך, האם בכלל קיימת תשובה כזאת? מחפשים. לא, רגע, אבל אתה לא, השאלה איפה אתה מחפש, זה לא נכון, זה לא מחפשים, זה לא קזינו. אתה צריך קודם כל להבין מה אתה מחפש. אני מחפש, יש שתי אפשרויות, או אני מחפש לאכול ולהיות שבע עד הארוחה הבאה, או אני מחפש להיות שבע לנצח. מה אני מחפש? אם אתה מחפש תשובות שאחריהם יבואו עוד שאלות, יש לך מיליוני דברים כאלה בעולם, קח את הזמן, לעולם לא יגמר לך תשובות, שבוע עוד שאלות. אבל אם אתה מחפש לקבל תשובות מוחלטות, באנלוגיה למחפש למצוא עושר מוחלט, באנלוגיה למחפש לא לפחד יותר בכלל, לא משנה, אתה מוחלט. אז עכשיו אתה צריך לשנות אסטרטגיה בכלל.
לראות, רגע, מבחינה אסטרטגית, האם בכלל אני יכול להגיע למשהו מוחלט, האם בכלל יש משהו מוחלט, מה נדרש ממני כדי להגיע למוחלט. כי אתה כאילו מצפה לקבל מוחלט ואתה מסתפק ביחסים. זו שאלה אמיתית. אה? אמרת משהו יפה פה שהתחברתי לנו. שאלה אמיתית היא, מבחינתך, אם אתה לא מקבל תשובה, או שאתה נעלם, או שמשהו שם, משם אין חזור. משם אין חזרה. אם אתה באמת שואל, מהתחושה שלך... לא, שאתה רוצה תשובה מלאה. תשובה מלאה, לא, לא תשובה שקל. מבחינתך... או זה. או כל או כלום. או כל או כלום. או שאלה אמיתית נראה לי. עודף שישתגע כבר. אה? עודף שישתגע. אתה חושב שהוא יודע איך להשתגע? גם להשתגע. זה מחכו לו כל השאלות. איך? אבל איך לעשות את זה? אני רוצה להגיד, אני קיר, אני טלוויזיה. אבל גם יהיה לו שאלות, אבל זה גם שאלות. לא, שיגיד, לא שישאל. גם הוא יגיד יהיה לו שאלות. אבל שאלה משתגע. לא נכון. ואז יהיה לו שאלות אחרות. אתה חושב שלמשוגעים? גם למשוגעים יש שאלות. גם למשוגעים יש שאלות. יש לך רצון לשאלה. השאלה איך אני מרגיש טוב, גם המשוגע שואל אותה. כולם בעולם אני סובל, גם המשוגע שואל אותה. אוקיי. תקשיב, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, כשאתה שואל מי אני, תנסה קודם כל לשאול את עצמך איזה תשובה אני מצפה לקבל, או במילים אחרות, למה אני שואל? האם אני שואל כדי להעביר את הזמן, שזה גם סבבה, או אני שואל כי אני רוצה למצוא תשובה, שאני לא אשאל אחריה עוד פעם. קודם כל תגדיר, אז מה אתה רוצה? למצוא תשובה. מה זה אומר תשובה? תשובה לא מוחלט. תשובה זה אומר שאחריה אין עוד שאלה. אין עוד שאלה, ברור. יפה, יפה. עכשיו... לא נעביר את הזמן. אה? לא נעביר את הזמן. למה לא אומר אבל להעביר את הזמן? טוב, תקשיב אותם. עכשיו, כשאתה שואל את השאלה, עכשיו אתה צריך להגיד, אני מצפה לתשובה, שכשיענו לי עליה, לא תהיה לי יותר שום שאלה. אז אם עונים לך, מי אני? חלק מהמציאות. מה זה נתן? לא הרבה, כי מה זה המציאות? מה זה המציאות? אני חלק מהפאזל, ומה הפאזל? לא יודע. למה אני קיים? כי הפאזל קיים. ולמה הפאזל קיים? לא יודע. אז אני גם לא יודע למה אני קיים. אז זה לא נתן כלום. עכשיו, אז אני אומר, עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך שאלה יותר מעניינת. האם בכלל יש אפשרות למצוא תשובה שלא תהיה עליה עוד שאלה? אתה מקים עסק, מתחיל למלא דלעים ויש בהם חור. איפה החור? בשאלה. כל פעם שאתה מקבל תשובה, יש חור בדלי, עוד שאלה. למלא בבאר, עד שאתה הולך הביתה, חור, תחזור עוד פעם תמלא. וככה אתה עובד. עכשיו אתה אומר, חלס, נמאס לי. עכשיו אתה יכול להגיד, וואלה, איזה כיף, יש לי תעסוקה, לא חושב. אתה יכול להגיד, לא רוצה, אני רוצה פעם אחת לשתות את המים. נכון, יפה, אבל עכשיו אתה צריך לשאול, האם בכלל יש דלי בלי חור? כי אם אין דלי בלי חור, אז חבל שאתה הולך לבאר, אתה תלך לבאר, ואני אומר לך 100%, עד שתחזור לפה, לא יישאר מים. גם נכון, גם נכון, אבל הקטע עד שתחזור הבא, זה תהיה צמא אותה. אפשר להיות בבאר, וגם תשתה את כל המים, ואז תישאר צמא, חם לך הראש, תקבל הרעת מים, חם שיהיה לך בעיה אחרת. אתה מבין, אני מנסה להגיד, קודם כל, תנסה לבדוק האם בכלל יש אופציה, אתה מנסה להגיד מה דבר. כשאתה מקים עסק, תבדוק האם בכלל אפשר להרוויח כסף שם. ברור. אתה מחפש תשובה, ואתה לא בטוח אם בכלל אפשר למצוא אותה. יש לך ציפיות? אבל זה סוג של דרך שאני יכול...